שלום, שמי אילנה חיון ואני אם שכולה. אני מבקשת מכם דקה להכניס אתכם לרגע לחיים שלי. לפני 27 שנים שקלתי את בני בכורי רונן בלבנון, בהיתקלות עם מחבלים. הייתי אז בחודש חמישי להריוני עם בננו הרביעי, שנולד 4 חודשים אחרי האסון. שמו עוז, על שם הגדוד של רונן בננו שנפל, ובבית יש לנו 2 בנים נוספים, אייל בן 15 ואופיר בן 11. שבר שאין לתאר עברנו, ואנחנו עדיין עוברים מאז שרונן לא איתנו. קשיים אינסופיים שצריך להתמודד איתם ולתת להם מענה. השנה האחרונה טרפה את כל הקלפים, ותחושה של מחנק וחוסר אונים ליוותה ומלווה אותי. תמכנו ועדיין תומכים בגדוד של בני רונן בעת הצורך, בציוד, באוכל ובביגוד. הכאוס של החודשים האחרונים היה מטורף בכל קנה מידה, והכניסה ללבנון זרקה אותי אחורה לימי הלבנון שעברנו עם רונן. ואז, כשקיבלתי את הפנייה לפתוח קבוצת תמיכה להורים שכולים חדשים, נעניתי מיד. פתחנו את ביתנו בפניהם, וכל הפגישות נערכות אצלנו בבית, אחת לשבועיים. תמיכה, שיחות, עברו רגשות ועוד, הם חלק מהמפגשים שלנו. כשנחשפתי לאי קיריה שביוון, מקום שמזמן רוגע, נשימה וקהילה חמה, חשבתי שאין דרך טובה יותר לאפשר לקבוצת ההורים השכולים למצוא נחמה ולצבור כוחות בתוך מרחב עוטף ומחבק, לחזק בהם את תחושת המשמעות של החיים ולאפשר להם שבוע של שהייה מחבקת במקום שונה, רגוע ומנותק מהיום-יום. מה שיתרום להם רבות בהמשך החיים עם כל הקושי והאובדן שהוא קושי לא יתואר. וכאן, אנשים יקרים, אתם נכנסים לתמונה. אנחנו זקוקים לכם. זו הערבות ההדדית לעזור לנו להוציא אותם לשבוע בקיריה ולהסיר מהם כמה שניתן את תחושת הבדידות שכל כך אופיינית להורים שכולים. כל תרומה תעזור לאפשר להם לחוות שקט, למצוא רגעי נחמה ולצבור כוחות בתוך השנה שבה איבדו את היקר מכל. לחצו על הלינק או סרקו את הברקוד, תרמו כנדבת לבכם והראו להורים השכולים שאנחנו כולנו איתם. תודה רבה.